אוקיי, שלום לכולם, אנחנו כאן במעורבים. היום האיש הזה, לא נגיד איך קוראים לו ולא נראה לכם את הפנים שלו, אז נגיד שקוראים לו אלימלך. אז היום אלימלך ינסה את החטיף הזה. מקסיקני, טורטיה מגולגלת בטעם חריף. זה נקרא Chipo's Fire Red Hot. חיפשנו מידע על זה בוויקיפדיה ומצאנו בעצם חטיף אחר, שבהתחלה חשבנו שזה אותו חטיף שנער מתבגר מת ממנו. לא יודע אם מתבגר. טינג'ר מארצות הברית בבוסטון מסצ'וסטס מת מזה. נכון. מאחד אחר. שעושה את אתגר הצ'יפ האחד, שמנסים את הצ'יפס הכי חריף בעולם. כן. זה נשמע מפחיד, אבל חתמנו על זה, אז לא. בדקנו, ובלוחות המובילים זה החטיף השלישי הכי חריף בעולם, כן. השלישי הכי חריף בעולם. מקווים לטוב. כן. אז אני עושה פוז, לעשות פוז? יאללה, קאט. אז הנה אלימלך, אלימלך פה עם הכוס מים. רגע, אלימלך, את תנסה עדיין? יופי, עשינו את האקדח, אפשר להתחיל. אלימלך, תהיה מוכן. 3, 2, הוא כבר אכל את זה. פייט! אלימלך, זה אמיתי? אלימלך, אני לא מצלם את הפנים שלך, זה בסדר? אלימלך זה אמיתי? באמת? אלימלך, אתה רציני? טוב, אלימלך, תחזיר את המסכה יותר זה. אז זה היה התור של אלימלך. אלימלך, אני עושה קאט. אז שם בדוי אלימלך כבר עשה את שלו. עכשיו אנחנו עם שם בדוי וולפגן אמדאוס מוצרט. בקיצור נקרא לך וולפגן. אוקיי. סבבה. אני הולך לטעוב את זה, ובסוף הסרטון אולי אני אראה את הפנים שלי. לא, אתה לא מראה את הפנים שלך, השתגעת. טוב, אז כבר סיפרנו על החטיף, אין ממש מה להגיד. רגע, שנייה. צ'ק, יאללה. אוי ובוי, אני לא אוהב את זה. אלימלך, וולפגן, אני מוריד ממך את הפנים, אם אתה צריך לעשות דברים. לא, זה לא חריף. לא. תגיד, אתה רציני? זה לא כזה חריף. אתה לא, רגע, תראה שטעמת. לא טעמת, מה אתה מקשקש? אוקיי. וולפגן, אני לא מצלם אותך כרגע. וולפגן, תחזיר את המסכה. כן, טעם. הנה. לא כזה חריף. תראה את החטיף רגע, תראה את זה. זה חריף, אבל בקטנה, לא כזה נורא. טוב, וולפגן, אני מקווה שזה באמת מה שהולך לקרות. צלם, רק שנייה, תזכיר לי איך קראנו לך בשם בדוי? אלימלך. אלימלך, נכון. ואתה וינסנט. אלימלך מצלם אותי. אוקיי. אני שם בדוי... וינסנט אמרנו. אני שם בדוי וינסנט, נכון. חשוב מאוד, אני וינסנט במבטא... לא יודע, זה מבטא, זה לא חשוב, יאללה, קדימה. יאללה, אז תטעם. אני עם כובע כי אני הצלם. רגע, אבל אני צריך לעשות את האקדח, לא? יאללה, וינסנט טועם. אוקיי, ליקקתי את זה. זה חריף, תוריד את זה, ניב. רגע, העליתי. העליתי. העלית, אוקיי. אני אשתה מים רגע. אוקיי. נו, וינסנט. האם זה חריף מאוד? וינסנט, אבל נתנת נגיסה? בואו ננסה באמת לאכול קצת מזה. יאללה, וינסנט טועם. לא וינסנט? זה קצת חריף, אבל זה לא... לא איום ולא רע. כן. לא נתנתם אבל נגיסה לכל החטיף, תאכל אותו במכה אחת את הכל כמו שאני עשיתי. אתה עשית את זה? לא, אתה זרקת חלק. אני לא אמור להגיד את זה בסרטון, אמרת לך. בסדר, זרקתי את מה שנשאר, את החצי שנשאר. רגע, אלימלך, וינסנט, לא זוכר. וינסנט, איך זה? אוקיי, אז בסרטון הבא שלנו אנחנו ניתם... אני לא כל כך אהבתי את זה. אוקיי, בסרטון הבא שלנו ניתם ביצים מיוחדות של קינדר. רגע, לפני שאנחנו מסיימים, הגיע שלב הדירוג. כן. לא, שנייה, אתם לא יכולים לעשות דירוג שאני פה. תעשו קאט. נכון, קאט. רגע, רובה, קאט. רגע. זה באמת טעים. קאט. איך עושים קאט? אני הולך להתראה. אנחנו כאן בהקלטה של וולפגן. וולפגן הרגע התלונן כמה זה חריף לו, והוא ביקש אני וינסנט. אגב, וולפגן גם אמדאוס מוצרט סתם מעמיד פנים עכשיו, רק שתדעו. וואי, רק שתדעו, עכשיו אני באמת טעמתי את זה, זה לא כזה חריף. אני סתם קודם ליקקתי ואז צרחתי כמו משוגע. אז רגע, אחרי שכולנו טעמנו את זה, הגיע הזמן להראות לכם, לא, לפני הדירוג. קודם כל זה חריף, כמה לדעתכם זה חריף? אוקיי, רגע, 1 עד 10, לדעתי, אני מדרג את זה. שנייה, קודם אלימלך. אלימלך,
אוקיי, אז הדירוג שלי בעצם אני חייב לומר שבהתחלה שאתם ראיתם, זה לא באמת, אני לא טעמתי, אני סתם לקחתי דלק בהצעה. צחקתי כמו איזה משוגע כי פחדתי שזה יהיה חריף מדי. אבל אז אחרי שהם אמרו שזה בעצם לא כזה חריף, אז טעמתי, ואני חייב לומר שזה לא חריף. אז כמה היית מדרג את החריף מ-1 עד 10? מ-1 עד 10, 6 מתוך 10. כן? זה לא הכי חריף בעולם, זה חריף. יותר חריף מדוריטוס, יותר חריף מהדוריטוס הכי חריף. אבל זה לא כזה חריף. טוב, רגע שנייה. תודה רבה אלימלך. עכשיו בוא נעבור לוולפגנג. וולפגנג, לא, זה בסדר. וולפגנג היה כי קשה לו. כן, הנה וולפגנג בוא, תתחיל טוב, תקשיבו. החטיף הזה זה אחד החטיפים החריפים שטעמתי בחיי. בזה אני רציני. אבל אני אדרג אותו לאחר שאני רגיל לרמה כזאת של חריפות. פעם טעמתי פלפל חריף, צרחתי. אני טעמתי 2 פלפלים חריפים. זה היה טעים, אבל צרחתי. אלימלך לא אתה עכשיו, כן. מתחיל עכשיו אני להשוויץ. כבר התרגלתי לחריפות. לבדולה שלי קרה משהו דומה. ליאור, די לספר! די לבלבל את המוח על בדודה שלך, תתחיל כבר להסביר. קיצר, מה שקרה זה שאכלתי זה, ואני מדרג את זה, בגלל שזה לא היה יותר מדי חריף, 4 מתוך 10. אלימלך ייתן לך בראש. ועכשיו לדירוג שלי של וינסנט. הנה, אני אעשה סלפי שנייה. הדירוג שלי של וינסנט. לדעתי זה יחסית חריף. כמה זה חריף מ-1 עד 10? הייתי אומר אולי 8. כי זה חריף, זה... אוקיי. אז הממוצע שלנו... 8, 6 ו4.